כולנו, מודי. אתה עוזרי הנאמן. אני חבר שלך. אני חבר שלך. קדימה, נסוף את העדר. כשהדרך נראית ארוכה, ואתה כל רחוק ממיטתך רכה. נסוף אותם, קאו. זכור תמיד שאמרתי לך שאני חבר שלך. חזקים הרבה יותר. קדימה, מודי. אולי אך איש מהם לא יאהב אותך, גם מודי חבר. אתה אני פה, הזמן חולף מהר. אך ידידי להישאר, זה גם אותך ואין אחר. אני לך חבר. שיגעון. כן, כי יש לך חבר. גדול. יש לך חבר. מה דעתך? אוף, גדול אימא. זה יום ההולדת שלך. בדיוק מה שביקשתי ממך בחנות. אני מבקש שיש לי כיסאות.